לצפות בכלל בחיים? למה? הכיבוש שנמשך 30 שנה לא יסתיים אם לא תקום מסה קריטית של קצינים וחיילים שיגידו אנחנו לא מוכנים להשתתף בזה. לצערי הרב, התודעה הציבורית נותנת גיבוי רחב למדי לאותו מסע של איוולת שנמשך כבר הרבה מאוד שנים. אבל היום הוא הגיע לשיאים שמובילים אותך להכרעה האם אתה מוכן להשתתף בכללי המשחק או אתה שובר את כללי המשחק. הממשלה הזאת מפעילה במדיניות המגלומנית והאטומה שלה. בצירוף כלי תקשורת שמזמן כבר אישרו קו עם אוצר המילים הצבאי. המדינה הזאת מפעילה משתלה של עליבות, של השפלה, של זעם, ובסוף גם של טרור. נלחמים בטרור, הצחקתם אותנו. הממשלה הזאת היא משתלה של טרור. מדיניות הצבא היא משתלה של טרור. אני מעריכה מאוד את האומץ שלהם. ואני חושבת שזה דבר חשוב, שזה עשה הד גדול, והביא את ההפגנה בשבת האחרונה ברחבת מוזיאון תל אביב. היו שם אומרים בין 10,000 ל-20 אלף איש. אני חושבת שאלמלא מכתב הקצינים, היו שם הרבה פחות אנשים. המכתב באמת עורר את התקשורת להבין מה בעצם הצבא עושה שם. איזה עוולות נגרמות לפלסטינאים בשטחים. והפרה הקדושה הזאת, הצבא, החיילים, הקצינים, אם הם באים ואומרים עד כאן, לא מהשמאל, לא מתנועות שוליות, אלא אנשים לא בהכרח פוליטיים, אנשים מוסריים, חיילים מהמיינסטרים, באים ואומרים עד כאן, יש לזה משמעות גדולה ציבורית, אני חושבת. אבל הם דביקים בעניין של להפוך את זה לתופעה המונית, ולכן הם מתחמקים מתקשורת כרגע, ולא נותנים לטלוויזיה עולמית לצלם,